קומיקס! אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לערוץ שלנו קומיקס. והיום אני לא יודע מי ראה את השורטס. למה אני מדבר בקול הזה? אני לא יודע חבר'ה, מי ראה את השורטס שלי שיצא לפני משהו כמו 52 דקות בדיוק נראה לי. אז הוצאתי את הסרטון שורטס, ואומרים שבקרוב יש סרטון חדש, והיום אני ברגע זה עומד להעלות אותו. כפי שאמרתי, אני עומד להראות מלא דברים שקיבלתי, אז למה אנחנו מחכים חבר'ה? בלי דברים מיותרים, תירשמו לערוץ, תעשו לייק, ותלחצו על הפעמון חבר'ה, זה סופר עוזר לי, תודה. אז בואו נתחיל. בעצם חבר'ה, הדבר הראשון שקיבלתי הוא בעצם, מוכנים? קדימה, בואו נעשה פה איזה מג'יק, מחברת. מי לא מקבל מחברת? אתם טיפה כבר ציירתי בה? אתם יכולים לראות טיפה עבר, אני אראה לכם. ציירתי שם איזה שטות. מחברת, הנה אתם רואים את השטות המטופחת שלי. יש פה מלא דפים. אפשר לראות שזה מאורבניקה חבר'ה. אז בואו נעבור לדבר הבא. סטגדו. אוקיי חבר'ה, בעצם הדבר הבא שהוא מאוד שימושי לציור, למי שבאמת אוהב לצייר דברים שהוא ברמה שאתם רוצים לתלות איזה ציור שלכם. אני נגיד עשיתי דוגמה כזו, בואו אני אראה לכם. הנה אתם רואים, נגיד אני ציירתי את זה, אז ממש תלינו על הקיר, אתם יכולים לראות פה פטריה, גמד ומין פיה פה שנחה. בעצם זה לקוח מסרטון ואני ציירתי ממנו, ואז כאילו עשיתי כמה דברים, הוספתי, וזה מה שיצא. אז בעצם אם אתם רוצים לצייר דברים מהסוג הזה, תקנו את זה בעצם. מי לא מכיר? הציירים והמומחים. בלוק, כמובן, מחברת שבעצם תולשים ממנה בלוק. אתם רואים? אפשר לראות, אני אראה לכם שתראו סופר טוב. אתם רואים זה? אתם רואים שזה יחסי דף עבה? אז למה אנחנו מחכים? בואו נעבור לדבר הבא. סטגדוש! אוקיי, מה זה חבר'ה? זה בעצם מחברת ציור לא רגילה. אתם רואים? במלא דפים, עוד מעט אפילו ננסה אותה. כן חבר'ה, ננסה אותה. בעצם בואו נוריד פה כבר את הזה של העטיפה. ככה בזהירות, ששום דבר לא יתקלקל. יופי, רוצים לנסות אותה? בעצם, מה אנחנו צריכים כדי לנסות אותה? כמובן, בואו נעבור על הדבר הבא ונגלה מה אפשר לעשות איתם. סטגדוש! עפרונות צבעוניים, כמובן. אז יש לי פה עפרונות צבעוניים. אני אראה לכם שזה פתוח, קבלו. איזה קסם, בעצם יש פה עפרונות צבעוניים. יש לי כמובן, קיבלתי עוד, אני עוד רגע אראה לכם. בואו ננסה אותם, בואו ניקח את הסגול. מוכנים? בואו ננסה עיגול. אוקיי, הנה עיגול, בואו ננסה סתם. צבע עצמו בעצם ממש חמוד חבר'ה. אתם רואים, בואו ננסה קו חזק, קו חלש. כן, אפשר לראות שיש את ההבדלים. בקושי ממש פה רואים את הקו החלש, הנה אני אקיף לכם. בואו ננסה סתם בשביל הכיף עוד צבע. הכחול הזה נראה לי יפה. כן, בהחלט הכחול הזה יכול להתאים כזה לשמיים. לא יודע אם אתם רואים סופר טוב, כי זה בכל זאת צבע חלש. הנה וואו, בואו נראה קו עבה, כן זה אחלה, קו חלש, כן זה אוקיי. זה צבע ממש מעולה. חייב להודות. בואו נעשה גם את הסגלגל הזה, הוא נראה לי סופר יפה. הוא סגול בעצם רגיל. וואו. אוקיי חבר'ה, בעצם יצרתי פה סוג של קשקוש בלבוש. אז בשביל איך מנקים דברים, אתם עדיין לא יודעים. כן, יש פה גם מחדד לצבעים. איך מנקים כל מיני לכלוכים, כמו נגיד דברים, לעומת מה שיצרתי פה. זה בדיוק החפץ הבא. שכחתי את הזה של הסטגדוש. אירייזר כמובן, יש לנו פה מחק.
כן, זה מחק שאולי לא ידעתם, אבל הוא גם מחדד. אתם רואים, אפשר לפתוח פה וזה מחדד. קיצר סופר מגניב, לא, אל תתפרק לי. למה זה מתפרק לי? בעצם זה מחק, רגיל לגמרי. וכמובן שקיבלתי עוד צבעים, בואו אני אראה לכם. אז סטגדוש! הנה עוד צבעים שקיבלתי, זה מראה כאילו משהו של מים. בואו ננסה אותם, מוכנים? ככה הם נראים. בואו ננסה צבע אחד מעל, כן, רואה שכבר סרטות לנו 5.5 דקות. וואו, אוקיי, זה צבעים מעולים, חבר'ה. בואו נחזיר אותו. אז חבר'ה, בגלל שאני רוצה להזדרז, בואו נזדרז. סטגדוש! איך אפשר לעשות דברים בלי טושים? כן חבר'ה, זה טושים רגילים. אפשר לעשות עם טושים הרבה דברים. אז חבר'ה, זה היה הסרטון להיום. אני מקווה שנהניתם. אז שימו לייק, תירשמו לערוץ, שימו בפעמון, ונתראה בסרטון הבא של הלו קומיקס. ביי ביי.